זוהר דף היומי, שיעור מספר 4. אנחנו לומדים היום, אמורים ללמוד, עמודים זין וח'. אנחנו נמצאים בעמוד ו' בטור ב' והוא מטעם. מה למדנו בשיעור הקודם? ראשית אני אומר שהשיעור הזה הוא שיעור למתקדמים, ויהיה גם שיעור למתחילים בשיעור מספר ד'. אז מה למדנו בשיעור הקודם? המשכנו את מאמר השושנה, ובו רצינו לומר את המסר המרכזי שישנה שלמות במדרגה. השלמות מתבטאת בשם מ"ב, והיא מרומזת במ"ב אותיות במאמר בראשית. השם מ"ב יש בו שלמות, הן מצד הכלים והן מצד האורות, ואומר לנו שהשלמות מצד הכלים עדיין לא מבטאת את כל השלמות של המדרגה, ושלמות המדרגה מתבטאת בקבלת האורות באותם כלים. אבל מה שבעיקר רוצה לומר לנו שבבראשית יש הכנה לשלמות הזאת, ומכיוון שיש הכנה אז אנחנו מבינים שיש פוטנציאל לשלמות, והפוטנציאל לשלמות הוא כבר מונח בשם מ"ב, ועל כן האדם צריך להיות במסקנה אפשר להגיע לשלמות. ואם הוא אומר שאי אפשר, אז הוא לכאורה לא מבין את מעשה בראשית. הרי אם הבורא ברא עם תכלית מסוימת, ודאי שאפשר להגיע אליה. אבל מהי התכלית? שאפשר להגיע. שאפשר להגיע לשלמות. אז זה הנושא הראשון שלמדנו. להבין את עניין העת עושה פרי אשר זרעו בו, ולהבין את אותו זרע שיכול לבוא לידי ביטוי ושלמות. לאחר מכן התחלנו ללמוד את מראות הסולם, שרובו הוא דברי קבלה. היום אנחנו נסיים ללמוד את מראות הסולם על הנושא שבא להסביר לנו את הרעיון של שם מ"ב. כל האריכות היא כדי לעבור מי השם מ"ב שאנחנו לומדים באופן רגיל, שהוא נמצא בעולם אדם הקדמון, שהוא כנגד הוויה פשוטה, מילוי ומילוי דמילוי, לשם מ"ב שנוהג פה במעשה בראשית. למה אי אפשר לומר שזה אותו שם מ"ב? כיוון שבעולם בראשית לא מדבר איתנו על עולם אק, אלא מדבר איתנו על זון דאצילות. אם כך, אנחנו רוצים להבין מהו השם מ"ב מצד האצילות, ונראה שהוא מבחינת ל"ב שמות אלוקים שבא מבחינת יסוד, פרצוף יסוד, ועשר מאמרות שבהם נברא העולם, ויחד זה נותן לנו את השם מ"ב שנותן לנו את אותה שלמות. אבל כדי להבין כל זה צריכים להבין בכלל מי זה יסוד, מאיפה הגיע לנו בכלל פרצוף כזה שנקרא יסוד שהוא כנגד זה דבינה, מהי החלוקה הזאתי, ונראה את החלוקה הזאת בתוך פרצופי הצילות, דהיינו בתוך אבא ואמא ויסוד. אבל הם לא עומדים בפני עצמם, הם איכשהו מלבישים את ערך המשובריח התיכון של עולם הצילות. אז אגב כך נלמד גם על עולם הצילות ועל המבנה של עולם הצילות. הלימוד הוא לא קל, אבל מי שקצת יודע למד חלק ח' תלמוד עשר ספירות, אז הנושא לא מאוד קשה. אני מציע לכולם ללמוד את הפתיחה לפירוש הסולם, זה ייתן לנו קצת יותר חומר ואפשרות ללמוד. עוד למדנו בשיעור הקודם במראות הסולם שישנם הרבה מיני מספרים בבניין הספירות, והוא מנה לנו פה חמש מינים, חמישה מינים. מין אחד הוא שאנחנו מונים במספר עשר. מין שני שאנחנו מונים במספר זין, שלישי וו,
רביעי ה', חמישי י' ג', ואותם הסברנו קצת בשיעור הקודם, טרם סיימנו את ההסבר על י' ג'. את המספר 10 הסברנו על ידי כך שהכל סובב סביב י' ג' כבקוצו של י' שהם 5 בחינות, כאשר הזירנפין מתפרט ל-6, נהיה לנו 10 ספירות. את הבחינה השנייה, את המין השני שהוא זין, הסברנו שהזין תחתונות, זירנפין ומלכות יחד, הם נקראים זין תחתונות. לכן מונה אותם בזין. את הבחינה השלישית, שהיא וו, אמרנו שזה רק הוו קצוות של חגת נאי, של הזירנפין. בלי המלכות. את המין הרביעי, שהוא 5 בחינות, מדדנו את זה, או הסברנו את זה בחגת נא, השמות המתחלפים של זירנפין, במקום כחב תום, לחגת נא, חסד, גבורה, תפארת, נצח והוד. ויש גם 5 גבורות כנגדם. אז בזה הסברנו מה זה 5. מה זה י' ג'? כדי להתחיל להסביר את בחינת י' ג', אז היה צריך להסביר לנו עניין מיוחד שקרה בעולם הצילות. ועניין זה הוא חלוקת הבינה לאחר שיצא מראש דרך חנפין לבית בחינות. כי הראש הוא בדרך כלל כתר חוכמה בינה. והנה מה שנשאר לנו בראש דרך חנפין הוא רק כתר וחוכמה, ובינה יצא מחוץ לראש. היציאה של בינה מחוץ לראש גורמת לחלוקה שלה עצמה. כי בא בבינה ישנם בית חלקים, אבל הם היו בשלמות ביניהם. בית החלקים הם גר דבינה וזד דבינה. מדוע צריך את בית החלקים? כי מצד אחד היא צריכה להתקשר לראש, מצד שני היא צריכה לתת לגוף. איך היא תיתן לגוף אם אין בה את בחינת הגוף? אז בחינת הגוף שנמצא בבינה נקרא יסוד, שזה נקרא זד דבינה. זירנפין ומלכות שנמצאים בבינה. אבל יש גם תגר דבינה. למה צריך להפריד אותם פתאום? כיוון שהזיווג בראש דרי חנפין היה בצמצום ב' וגרם לכך שלא תירד חוכמה, לא תוכל לרדת חוכמה מראש דאריך לגוף. והיא נקראת מוח הסתימה, שנסתם את החוכמה בראש דאריך. אז הבינה שיצא מחוץ לראש, לא בגלל שנסתמה החוכמה, בגלל שהיה זיווג בנקווה עיניים, אז הבינה יצא החוצה. אבל קרה עוד משהו שנסתמה החוכמה. אבל בינה באה ואומרת, אני לא רוצה חוכמה. ממילא אני לא רוצה חוכמה, אז אני נשארת בשלמות, דהיינו בגר. כי זה שנפרעתי מהראש, דהיינו שאני לא מקבלת חוכמה, זה לא מפריע לי. אני לא רוצה גם חוכמה. אבל בבינה יש גם צד שצריך לתת לזירנפין. והזירנפין כן רוצה חוכמה. אז בבינה יש גם צד שכן רוצה חוכמה. לא בשביל העצמה, בשביל הזירנפין. ואותה הבחינה שרוצה, או בשביל זירנפין, קוראים לה יסות. ישראל סבא בתבונה. והיסות הזה שרוצה חוכמה, נמצא עכשיו בחיסרון. כי רוצה ואין לו. והיות ורוצה ואין לו, אז הוא נמצא בחיסרון. ויש לו אפשרות כן לקבל. אם יהיו עליית עולמות, הוא כן יקבל. דיין הוא יוכל לקבל על התכונה שלו אור חוכמה, ולהשפיע לזון. אבל בינתיים עד שיקבל חוכמה, עד שתהיה עליית עולמות, הוא נמצא במצב שהוא חיסרון. ואם הוא חיסרון, לעומת גר דבינה, מטה בבים האילן שהם לא חיסרון, אנחנו רואים הבדל בין שלמות לחוסר שלמות. אז בינה יצא לחוץ מבחינת חגת, אז יש את החגת המקורים ויש את החגת האלו. חגת שם שלמות, כמו אבא ואמא. אילאין וחגת, שהם גם מבחינת מעין ראש לזון, אבל הם יצאו לבחינת גוף, לחוסר שלמות. ומה שמחלק אותם זה החזה. בגלל שיש לנו חבת, חגת, פעמיים חגת, ונאי ומלכות, אז יש לנו את ג' בחינות. זה נשלים את ההסבר הזה היום, במראות הסולם. לאחר מכן, מה שנלמד היום, זה בעיקר
את החלוקה הזאת. איך נעשתה החלוקה? ועוד נלמד במאורות הסולם היום את השם מבית של עולם הצילות. איך הוא נעשה? שהוא כמובן שונה משם מבית של עולם עק. אבל זה דומה, אבל זה שונה. ואז נראה את הדברים הדומים ואת הדברים השונים. מאמר הניצנים גם נמצא בעוד חטא שאותה אנחנו צריכים ללמוד, אבל להיות בזה תחילת מאמר, אז אנחנו נשייך את זה לשיעור הבא, ונלמד בשיעור הבא בעזרת השם את מאמר הניצנים מעמוד חטא עד עמוד יוד כולל. יש שני שיעורים, יתת יוד שיעור אחד ויוד יוד אלף שיעור שני במאמר הניצנים, ואז נגמור גם את מאמר הניצנים, שזה פלא פלאים איך לומדים כל כך מהר, אבל ברוך השם גם בכללות נשאר משהו. אז בואו נתחיל. אנחנו נמצאים, נתחיל לקרוא בעמוד ו' בטור ב', אומר כך: והנה נתבהר, שם הגענו, שרוצה להסביר לנו הסבר ליוד ג', שמפת יציאת הבינה מראש דאריך נעשו בבית בחינות נבדלות זו מזו, שם גר בפני עצמו, דיינו גר דבינה, וזין תחתונות בפני עצמן, ונמצא משום זה כי נתווספו ג' ספירות בפרצוף. כי אתה ג' קווין שבגר דבינה נחשבו לחבד, וג' קווים שבזד דבינה נחשבו לחגת אילאים, וג' קווים שבזירנפין נחשבו לחגת התאים. דהיינו, אם נסתכל על הציור, אז אומר, כתר וחוכמה יצאו מהמדרגה, במדרגה נשאר לנו בינה, זיר אמפין ומלכות. הבינה זה יהיה חבד, הזיר אמפין חגת, המלכות נהי, ויש מלכות שמצטרפת למדרגה. יוצא עם כך שיש לנו יוד ספירות. בבינה יש כתר וחוכמה, ובתוך הבינה שהיא הראש העליון, שהיא חבד, בה יש כתר, חוכמה ובינה, והבינה הזאת יצאה מחוץ לראש. בבינה הזאת ישנם שני חלקים. יש בה בחינת גר ובחינת זאת. הבחינת זאת הזאת היא גם בחינת חגת. אז אומר, כי אתה ג' קווין שבגר דבינה נחשבו לחבד, וג' קווין שבזאת דבינה נחשבו לחגת אילאין. אז הם יקראו חגת אילאין. אז יוצא שיש לנו בזד דבינה חגת אילאין, ויש את החגת סתם או חגת התאין אם תרצו. יש לנו חבד, חגת אילאין, חגת התאין, נהי ומלכות. שלוש, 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 שלוש ואחד, יחד 13. זה אומר, וג' מקווין שבזרן נחשבו לחגת התאין, וג' מקווין שבמלכות לנהי, ואם המלכות הכולל טעם, הרי עם י' ספירות, הרי שיציאת הבינה מהראש עברנו לעמוד ז', גורמת מספר י' ספירות בפרצוף, ושנעשו חגת כפולים בפרצוף.
אומנם. אין זה בקביעות. כי על ידי העלאת מן מהתחתונים, מה זה מן? ביקוש לכלים דהשפעה מהתחתונים, כמו בתפילה, כמו בקשה להתקשרות להשם, כמו בחייה ואיסורים, וכך שאנחנו רחוקים מהשם, זה מן, זה נשמע צדיקים מקרא. נמשכת הערה מהבשג דאק, הבשג הכוונה היא אור שבא ממקום של צמצום א', כדי לבטל את צמצום ב', לבטל את הפרסה שמפרידה והוציאה את הבינה לחוץ. שערה זו מחזירה את הבינה לראש דאריך, ואז יכולות הזד הבינה לקבל חוכמה מערכן פנו להשפיע על הבנים שהם זון. אז מה זה נותן? זה נותן גדלות במדרגה ואפשרות להשפיע את החוכמה, מה שאי אפשר היה קודם. למה צריך את החוכמה? כי אמרנו שאנחנו רוצים להבין מה זה מבחינת הזרע. אותו זרע צריך לבוא עם אור חוכמה, אותו שם מבית שאנחנו מדברים עליו שצריכה להיות שלמות, שאמרנו חייב להגיע לשלמות. אז הוא שואל, רגע, יש צמצום בית. איך אני אגיע לשלמות? אז בגלגלת הפסג אני מבין שיש שלמות, שהאור יכול להינתן לי לגוף. אבל איך פה יינתן לי לגוף? איך אני אעשה זיווג? איך אני אגיע לשלמות? אם היה לנו בחינה כזאת של צמצום בית, שיש מוכן סתימה שחוסם את האור. אז הוא אומר, יש דרך בעליית עולמות. ונבחן. שעיקר יציאת הבינה מראש דאריך בתחילה, לא הייתה, אלא להשפיע הערת חוכמה לזון. כי אם לא הייתה היציאה, לא הייתה שום מציאות להמשיך הערת חוכמה לזון. מה אומר? אומר, למה נהיה הצמצום הזה שבינה יצאה מראש? בשביל מה? הרי היא גורמת לחוסר שלמות. אומר לו, מה שיצא מראש זה דווקא כדי, הירידה הזאת הייתה כדי כן לתת לזאת הערה. איך? ואם הייתה נשארת בראש הבינה, כל האור שהיה לה הוא אור של גר דחוכמה, וגר דחוכמה בצמצום בית אי אפשר לתת לתחתון, כי הוא נולד חסר שלמות. אז הוא נולדו חסרי שלמות, כך נולדה הבריאה. וכדי שיתקבל שלמות של גרדה בינה שמעבירה גרדה חוכמה, היא צריכה להיות בגמר תיקון. אבל לפני גמר תיקון, איך יהיה זרע? איך יהיה הולדה לפני גמר תיקון? אומר, יש דרך שאפשרי על ידי עליית עולמות וביקוש מהתחתון, אז יוכל לגרום לכך שיהיה שמם בית, שיהיה חוכמה. אומנם לא חוכמה כמו בצמצום א', אבל יהיה שמם בית. הרי שאלו ג' הספירות שנתוספו בסיבת יציאת הבינה לחוץ אינן אלא הכנה והכשרה להמשכת מוחין דחוכמה לזאת, שאם זה עניין בראשית, שזה עניין גדול מאוד ההמשכה הזאת. ולפי כך נבחן מספר י' ג' בכל מקום שהוא לבחינת המשכת חוכמה אל זון. אז מה זה י' ג'? בא לבטא את החגת העילאין שיצאו מהמדרגה, שהם נקראים כנגד יסוד, שהיסוד האלה הם התפקיד שלהם לייצר חוכמה לתת לתחתונים, והחוכמה הזאת שצריכה להינתן לתחתונים היא שם הלמד בית האל שצריכים להינתן, חוכמה שצריכה להינתן, שהיא נקראת למד בית לטבעות חוכמה, היא זו שניתנת לתחתונים. איך? על ידי החלוקה של צמצום בית שמתארת לי י' ג' בחינות. איזה? חבד, חגת אילאין, חגת התאין, נאי ומלכות, שזה כמספר י' ג'. התחיל מהסיבת יציאת בינה כי צמצום בית. כן, מתחיל. אמר שזה בשביל לתת חוכמה לזרמפן. ואם זה ידבר לך, אבחן, מי ספירות למספר י' ג'. מה ההבדל? הן ספירות מורות שאין בהן אלא אור חסדים, שהם רק אי חסדים. אבל י' ג' מורה על המשכת הרת חוכמה בכוח ג' ספירות חגת אילאין שנתווספו מחמת יציאת הבינה לחוץ.
מה זה יציאת הבינה לחוץ? צמצום בית. עוד גימל, אתה נפתח לנו הפתח לבאר סוד שמם בית. מה זה הפתח שנפתח לנו? לאחר שהבנו מה זה סוד יוד גימל, דהיינו יציאת חגת חדשים. כבר ידעת, עכשיו הוא רוצה להסביר לנו מה זה שם מבית. אבל איזה שם מבית מעניין אותנו? לא מבית של צמצום א', איזה שם מבית מעניין אותנו? מבית של זון דאצילות. למה? כי זון דאצילות היא הבריאה. זה מה שמעניין אותנו. אז מי זה האלוקים שצריך לתת לו זרע לברכה? בינה. אבל בינה היא אין לה חוכמה. בינה היא חסדים. אבל אני עשיתי משהו מיוחד של הבינה, כן יהיה חוכמה. יצא מחוץ, ונהייתה בחינת יסוד, שאומנם כרגע חסר לה חוכמה, אבל היא בנויה כך שהיא רוצה חוכמה. יעלו ביקוש מלמטה, תעלה למעלה, תקבל חוכמה, תיתן לתחתונים בשם אמת. פשוט מאוד. רק הפשוט הזה הוא קצת מעריך ומסביר לנו כך. אומר, כבר ידעת שהבינה נחלקה מחמת יציאת הלחוץ לבית בחינות, גר וזאת. שגר דבינה נתקנו לפרצוף מיוחד, הנקרא אבא ואמא אילאים. כפי שאנחנו רואים פה בציור, יש לנו את אבא ואמא אילאים, שם כנגד, גר דבינה. יש לנו את יסוד, שם כנגד זאת דבינה. והם מלבישים לריח אנפין. כיצד? מהפה עד החזה מלבישים המבים האלהים. מהחזה עד הטבור מלבישים יסוד. וכל המקום הזה מפה עד הטבור נקרא חגת. רק המבים השייכים לבינה. הם רק יצאו לבחינת חגת מחזהו למעלה, ביסוד. הם מחזהו למטה, ומבחינת הזאת של הבינה. והאור שבהם, שבאבא ואמא, נקרא אוויר הדחיה, אור זך. והוא נשאר תמיד בבחינת אוויר, שהיוד לא יוצאת ממנו, זאת אומרת, הוא נשאר תמיד בחסדים מחוסים. שאוויר הדחי ישווה חסדים מחוסים. וזין תחתונות התקנו לפרצוף נבדל, נקרא ישראל סבא ותבונה, יסוד. והם מלבישים לריח אנפין מחזה עד הטבור. מחזה עד הטבור. והאור שבהם נקרא אוויר הסתם, ולא אוויר הדחיה. אלא אוויר הסתם. והטעם, כי השם אוויר פירושו אור רוח, שהוא רק אור חסדים וחסר חוכמה. ולפי רק לבחינת הבינה שיצאה מהראש דרך אנפין רק לבחינת אווירה. כי מחמת היציאה לחוץ מראש, דאריך, שהוא חוכמה, אין בה אלא אור חסדים בלי חוכמה, נקרא אוויר. אז מה זה אוויר? אור חסדים בלי חוכמה. מה זה חוכמה? אור. מה אני צריך כדי לעבור מהאוויר לאור? לקחת את בחינת היוד שהיא כנגד המלכות ולהוציא אותה החוצה. בלי היוד הזאת, אם היא יוצאת החוצה, נשאר לי אור. אם היא לא יוצאת החוצה, אז נשאר לי אוויר. אז באבא ואמא היא לא יוצאת החוצה. אז הם תמיד נשארים מבחינת חסדים. כי אוויר זה חסדים. ואור זה חוכמה.
אז באבא ואמא הם נשארים מבחינת אוויר וישות, להם יש אור שהוא אור חוכמה. אבל אם נלך לאבא ואמא שם חסדים מחוסים, אין להם חוכמה. אז זה שאומר, אלא שיש הפרש בין אבבים האילן ליסוד, כי אבבים האילן, שם מבחינת ירדבינה, שהן אינן נפגמות כלל מחמת יציאתן מהחוכמה, מדוע? מפני שעצם מבחינתן הם חסדים בלי חוכמה. מה זה נותן להם? איזה יתרון? אומר, אפילו, בעת שהתחתונים מעלים אמן, והבינה חוזרת לראש דאריך. הנה, גם אז, אין אבבים האילן מקבלים חוכמה, אלא רק יסוד. מה זאת אומרת? שאצלם לא יוצא היוד מהאוויר. הם תמיד נשארים בחסדים. כי גר דבינה אינן משנות טבען לעולם, כל זמן שיש צמצום בית. ועל כן אינם נפגמים כלל מחמת היציאה מהראש. מה היה יכול להיות הפגם שלהם? שהם יהיו חסרי שלמות. כי גוף זה חוסר שלמות. אומר אבל אבא ועם הילאין, הם נשארים בשלמותם על ידי זה שיש להם חפץ חסד. ואז אומרים לו, אתה לא תקבל חוכמה, אתה לא מפריע לך? אומר, לא, לא מפריע לי. אז כמו שיבואו לבן אדם, לאיש, ויגידו לו, אתה לא תקבל סמלה? אומר, אני לא בסמלות. לא, אבל אתה לא תקבל, אתה לא מרגיש חיסרון? לא, אני לא צריך סמלות. אני לא בסמלות. אותו דבר פה, אומרים לגר דבינה, את לא תקבלי חסדים, לא תקבלי חוכמה. אתה לא רוצה חוכמה. מה, את לא מרגישה חסר לך משהו? את לא מרגישה חוסר שלמות? לא, בכלל לא רוצה חוכמה. כי גר דמינה אינן משנות טבען לעולם, ועל כן אינן מפגמים. ונבחנים כאילו לא יצאו מהראש דאריך. לא יצאו מהראש, הכוונה היא שלא יצאו משלמות. ושלמות נקרא גר ולכן הן עדיין נשארות שלמות ולכן הן משויכות לגר והן מבחינת גר גמורות ועל כן הן נבחנים לאווירה דחיה, אור זך ומטעם זה הן גם כן אווירה דלא התיידע מה זה לא התיידע? כי הידיעה זה כשיש הערת חוכמה ואם אין הערת חוכמה אז אין ידיעה לכן זה אוויר הדלו את ידע, תחתון לא יכול לתפוס זה, שפירושו שהדעת שלהם אינה ממשיכה חוכמה. והאוויר שלהם אינו נעשה לאור שהוא חוכמה, אלא מה יש שם? יש רק חסדים. אומנם, בשונה מאבא ואמא, יש לנו גם את פרצוף יסות. אומר, אומנם היסות, שהם זד דבינה, הצריכות לאור חוכמה בכדי להשפיע אל הזון, נמצאים נפגמים מחמת היציאה מראש דאריך. למה? כי חיסרון החוכמה, מחמת היותם בגוף דאריך, מורגש בהם לחיסרון ממש. והרי מי שמרגיש חיסרון לא יכול להיות שלם. ולפיכך, אווירה שלהם אינו נבחן לדחיה, לזך, אלא נקרא אווירה סתם. אז מה זה נקרא אווירה סתם? רצון לחוכמה. יש חסדים, אבל גם רוצה חוכמה. כי אם לא החסדים לא נקרא בכלל אווירה. אבל היות והיוד יכול לצאת מהאוויר שלו, אז יכול להיות לו אור. וכן נקרא אווירה דעת ידע, שאפשר להיות בו ידיעה, דהיינו זיווג. כלומר, העומד להתיידע ולהמשיך חוכמה,
על ידי המן הנקרא דת. כי בעת שהתחתונים מעלים מן, חוזרת הבינה כולה לראש דאריך. ואז הישות מקבלים חוכמה, מריך אנפין, ומשפיעים לזון. ונבחן אז שהיוד נפיק מהאוויר ונעשה אור, שהוא אור חוכמה. כמו שראינו פה בציור, שהאור, היוד, כשהיא יוצאת מהאוויר, נהיה אור, ואז יש חוכמה במדרגה. זה קורה ביסוד, והבבים הוא תמיד ישר אוויר, אז תמיד ישר בחסדים מחוסים. הרי שהאוויר עד היסוד את ידה, למה את ידה? כי יש חוכמה, וחוכמה היא הגורמת לידיעה. לידיעה כמונה לזיווג, להולדה. כמו שכתוב, וידע אדם את חווה אשתו. דיינו, מה הייתה זיווג על בחינת חוכמה? הרי, שאוויר עד היסוד את ידה, אבל הבבים האלה נשארים גם בחזרתם לראש דאריך בבחינת אוויר עד אחיה. והיוד לא נפיק מהאווירה שלהם. כי אינם משנים דרכם לעולם. ועל כן, הם נקראים אווירה דלא את ידה. הלאה. אז מה למדנו עד כאן? מאוד פשוט. יש לנו שני פרצופים שמלבישים את האריך פה. יש פרצוף אבא ואמא ויסוד. והם התחלקו בתפקידים שלהם. יסוד כנגד התודעה ששייכת לגוף. ואבא ואמא כנגד ההכרה ששייכת לראש. ההכרה ששייכת לראש היא חייבת להיות מנותקת מהגוף כדי שלא תקבל שוחד. היא מבחינת שופט עם אוויר זך, עם הכרה ברורה, בלי קשר למה שקורה עם הגוף. כי מה שקורה עם הגוף, הגוף רוצה חוכמה, אבל היא לא משוחדת. ואם יבואו לשחד אותה, מה יגידו לה? בואי קחי חוכמה. את אני לא רוצה. כל כולי השפעה. במי אי אפשר לפגום? נותן על זה משל הרבש. אומר, שני אנשים שעובדים בהתנדבות, שתי אמהות שעובדות בהתנדבות. אמא אחת עובדת בהתנדבות במפעל של הבן שלה. כל מה שהיא רוצה זה לעזור לו בעבודה שלה. לעומת זאת, יש עוד אמא שיש לה בן, שהבן שלה עובד במפעל, אבל לא שלה. אז בשביל מה הוא עובד שם? כדי להביא לה כסף לאמא. אז זה אומר הרבש, מי יכול להיפגם ומי יכול שלא להיפגם? זה אומר, אותו אחד שעובד רק בהתנדבות, אם יבוא אליו מישהו מבורות ויגיד לו, אולי תעזוב את העבודה במפעל? אומר לבן, אולי תעזוב את האמא, אולי תעזבי את העבודה במפעל? זה האמא שעבדה, כן, פעם בשביל הבן, פעם בשביל להביא כסף לבן. אז זאת שביא הכסף לבן יכול לבוא מישהו מבחוץ ולומר לה, אם הרווחת עד היום $1,000, בואי תעבדי אצלי, תרוויחי $2,000, אז יהיה לה מחשבה למה לעזוב את אותו מפעל, ולכת למפעל אחר. אבל זאת שעובדת בהתנדבות, ויבואו ויגידו לה, בואי ניתן לך יותר, אתה לא צריך כלום. עצם העבודה שלי פה התנדבות לבן שלי. זה גר דבינה. נותן על זה משל נוסף. אומר, יש שני אנשים שהלכו לאסוף צדקה. חוזר אחד הביתה, אשתו ראה אותו מדוכדך. שואלת אותו, מה קרה בעלי היקר? אומר לה, לא נתנו לנו צדקה היום. הלכתי עם ראובן יחד, ולא הצלחנו לאסוף צדקה. אומרת לו, אבל כשאני מסתכלת, שאלתי היום את אשתו של ראובן, והיא אמרה לי שהוא בכלל לא עצוב. איך זה שאתה נהיית כזה עצוב והוא לא? למה אתה מצטער והוא לא? אומר לה, ראובן הלך לאסוף כסף והוא לא צריך את הכסף הזה. אני הלכתי לאסוף כסף בשביל המשפחה שלנו, ולכן לי זה כואב שלא קיבלנו. הוא הלך לעשות רק התנדבות. התנדבות תאורה, הוא לא צריך את זה מצד עצמו. אז אם לא נתנו לו, לא חסר לו. לעצם ההליכה שלו הייתה התנדבות. והוא לא קיבל מזה כלום, הוא גם לא רצה לקבל מזה כלום. ובקיצור, צריכים להבדיל במה שיצא מהראש הזה, בין כאלה שרוצים חוכמה ואין להם,
אבל אם הם יעלו, יהיה להם. לבין אלה שיצאו, אין להם חוכמה, אבל הם לא רוצים חוכמה, וגם אם יעלו, לא יהיה להם. שהם שומרים על עצמם תמיד מבחינת עבירת דחקה. וזה זאת הפרסה גוי מאוי דרך אמפין שנעשה במקום החזה. מה זה החזה? זה הפרסה בפועל. שעושות דרכי המבדיל בין מים עליונים, שם הראש דאריך, ואבא וימא, אילאין, המלבישים אותו מהפעד החזה. כי עד שם נמשך את בחינת הראש דאריך. דהיינו, עד החזה. למה עד החזה? כי עד שם סיום האורות. הרי למדנו סיום האורות הוא בטבור. שעד לכאן טוב האור. אבל כפי שלמדנו בחלק י' בתשובה י' א', יש סיום חדש בצמצום ב', והסיום הוא בחזה. ועל כן הפרסה עומדת מתחתם, דהיינו מתחת לאבא ואמא, ויוצרת פה פרסה. מה הפרסה עומדת? אומרת עד לפה טוב האור. אתה רוצה אור ביסוד? תעלה למעלה, מעל החזה, תוכל לקבל אור. למטה בחזה אין לקבל אור. חזה זה כמו פרסה. כמו הפרסה שמפרידה בין עברי הנשימה לעברי האכילה. צריך גם לעלות מעל המקום הזה של הפרסה, כדי לקבל אור חוכמה. והכן הפרסה עומדת תחתם מבדלת ביניהם לבין יסוד. וזו שמיים תחתונים. הנמצאים בפגם מחסרון הערת הראש דאריך. וזה סוד מים תחתונים בוכים. מה זה בוכים? צריכים לעלות מן. אנן בין אנן מבק קודם מלכה. כי רוצים לעלות ולקבל הערת חוכמה מראש דאריך. ולמה אבא ואמא לא נקראים כאלה? כי הם לא רוצים חוכמה, אין להם מה לעלות להאריך כדי לקבל חוכמה. הם מבחינת גרדה בינה. אז מה למדנו בעצם עד לפה? יש חלוקה לאבא ואמא ויסוד. אבא ואמא חסדים מכוסים, יסוד חסדים מגולים. אבא ואמא תמיד נשארים בחסדים מכוסים, יסוד יכול להיות להם פעם מצב שיש להם חוכמה, פעם מצב שאין להם חוכמה. עולים למעלה, יש חוכמה, נשארים למטה, אין חוכמה. עוד ד', וזה לבוא לבור השם אמבט. אחרי שהבנו את החלוקה, רצינו בעצם לברר מה זה שם אמבט. איזה שם אמבט רצינו לברר? שם אמבט שבאצילות. כי זה שם אמבט מיוחד. אומר, כי נמצא בתיקוני הזוהר, שמתבהר שם שהשם אמבט הוא בבית אופנים. אופן האלף, הוא השם אמבט דאצילות. המכונה שם דיוקנה ממש. כלומר, שכולו שמות נחתמו ממנו, ודלת אותיות הוויה בפשוט. ועשר אותיות הוויה במילוי. וכפחת אותיות זה מילוי המילוי, שהם ביחד בבית אותיות. אופן האלף, אופן הבית. השם הבית זה עובד הזה בראשית. השם עובדה זה מעשה, כן? השם אמבט זה מעשה בראשית. שם זין ימי בראשית, שם זון דאצילות, שיש בהם למד בית אלוקים ועשרה מאמורות העולים יחד מאמבט. אז אם ככה אנחנו רואים שתי צורות. יש את הצורה של הגר, שזה כנגד, הגר דאצילות הזה, הוא כנגד אק, דהיינו שם פשוט, מילוי ומילוי דמילוי, ויש לה אבל גם את של הזון, שזה מעשה בראשית. ובזון הוא אומר, יש למד בית אלוקים ועשרה מאמרות, ולמד בית ועוד יוד, זה מן בית. וזה השם מן בית זון. ביאור הדברים. כי האורות המקובלים ממעלה לפרסה, עד היסוד האבא ואמא אילאין, שלמעלה מחזה שם הראש דאריך שהוא כתר, ואבא ואמא אילאין שהוא חוכמה בינה, הם נקראים שם מבית האצילות. שכל שמות מבית יחתמו ממנו. אז הוא אומר, מי זה שם מבית? שם מבית זה אריך אנפין ואבא ואמא.
זה שמבית הגדול הזה שלמדנו. מי זה שמבית התחתון של זון דאצילות? זה יסוד וזון. יסוד וזון שעולים אליו יסוד 10 מאמרות. ויסוד זה יהיה בחינת האלוקים, דהיינו, בחינת יוד אלוקים. ועל כן הם מרומזים בהוויה פשוטה, שהיא כתר, והוויה במילואה, שהיא חוכמה. והוויה במילואי המילואי שהיא בינה, ונמצא האוויר הדחיה שווה בבימה, שהוא סוד שמם בית, למה? כי שם מתבטא כל ההערה של כתר ואבא ואימא. אז יש שמם בית מצד אוויר הדחיה. עברנו לעמוד חטא. אומנם הזון, שם זין ימי בראשית, אינם יכולים לקבל כלום משמם בית. למה? כי שמם בית מסתיים על הפרסה. פה מסתיים שמם בית. אז אם ככה אנחנו אומרים שלנו פה שמם בית. אבל הוא מסתיים על הפרסה. איך זו נקבלו ממנו? שמם בית הוא עד לפה. אז אם הוא עד לפה, עד המקום החזה, מה, איך יקבלו זון? אז הוא אומר כך. אומנם הזון שזה אני מבר שתנם יכולים לקבל כלום משם. משם הם בצליחה, כי הם נמצאים מתחת הפרסה שמחזה דאריך. בסוד, מים התחתונים מחוסרי גר. והם מקבלים מייסות. שהאוויר הדלהון, האווירה שלהם, אינו נבחן לאוויר הדחיה. למה? אמרנו שהוא אוויר הסתם. חסדים, אבל שרוצים חוכמה. לכן זה אווירה, אבל סתם. לא כמו אוויר הדחיה, שאי אפשר לקבל חוכמה. רק לשים לב, שכשעברנו לעמוד ח' יש את הסולם, שכתוב למעלה מאמר הניצנים, ויש את מראות הסולם למטה. ואנחנו ממשיכים במראות הסולם כהמשך למה שלמדנו בעמוד הקודם. ומה שכתוב דלת למעלה במאמר הניצנים, זה פירוש למאמר הניצנים למה שכתוב למעלה, שבזה אנחנו עדיין לא עוסקים. אז נמשיך במקומנו. אומנם בעת שהתחתונים מעלימן, ונמשך מד, מיין דוחרין, אור הכוונה, מאב סג דאק שהרזו מחזירה הבין על הראש. איך? היא מחזירה את הבין על הראש בכך שהיא מקבלת חוכמה, שאז מקבלים ייסות הערת חוכמה, ומשפיעים לזון, וזון נעשים אז כמחילת למעלה מפרסה, זה חזה דאריך. למה? כי למעלה מפרסה יש הערה. אז כשזון מקבלים הערת חוכמה, זה כמו שמקבלים שמם בית. ומה זה השמם בית הזה? זרע. זרע לברכה. ומקבלים גם הם אוויר הדחיה, מהבבים, האילאין. ואז נעשו גם זון בבחינת שמם בית. אם כך, הם כן יכולים לקבל שמם בית. מה זה שמם בית? שלמות. אז הם יכולים לקבל שלמות שמתאימה להם. מה זה שלמות שמתאימה לגוף? לא שהוא ראש, שהוא נשאר לגוף, אבל הוא השלחה של ראש. לכן הוא יכול להיות שמם בית, יכול להיות שלמות בגוף. איך? על ידי דבקות בראש. ולפי כך מרומז שמם בית בסוד למד בית אלוקים ועשרה מאמרות. שואלים יחד בגימטריה מם בית. כי למד בית אלוקים שאלוקים זה מציאות של חלוקה. הוא יסוד. בית שעולים לראש. ומקבלים הערת חוכמה מלמד בית נתיבות החוכמה. כי למד בית נתיבות החוכמה עושים ביסוד
למד ב' שמות אלוקים. שושות למד ב' פעמים, שם אלוקים הנזכרים במעשה בראשית. אז כמה פעמים, למה אני לומד שאלוקים זה למד ב', ויש עוד 10 מאמרות, אז מה זה למד ב' של אלוקים, איך אני לומד את זה מהכתוב במעשה בראשית? היות ומוזכר למד ב' פעמים השם אלוקים במעשה בראשית, יוצא שבית אלוקים אני לומד כלמד ב'. מה זה למד ב'? זה אותם למד ב' שמעבירות לי חוכמה לזו, וזו נפרע בעשרה מאמרות, ועשרה מאמרות ולמד ב' זה שם אמת. זאת אומרת שיש יכול להיות לו שלמות על ידי האלוקים, על ידי יסוד. בסוד עשרה מאמרות הם בעיקרם בחינת ה' חסדים. אז זה איך ה' זה עשר. אבל בעת שזו כבר קיבלו הערת חוכמה מלמד ב' אלוקים, הנה ה' חסדים שמקבלים הם באים מאבא ואמא עילאים. בסוד אביר הדר יש סוד שם מהם בית. ובחינת מים עליונים, נמצא שאין עיני חסדים מזו נעשו בחינת שמם בית, מטרם שיקבלו מלמד בית אלוקים. ולכן, בא הרמז של למד בית אלוקים עם עשרה מאמרות, הם בגימטריה מהם בית. דיינו שניהם יחד דווקא, ויש עוד בחינת שמם בית, הנקרא שם המעלה, שם הנקרא שם המעלה אולי, והדבר במקומו, כן, שם המעלה הכוונה אור הפסק. אז מה אמר לנו? אמר לנו יש שם מם בית, שהשם מם בית בזון מתבטא על ידי כך שיסוד שהיא שם אלוקים יכולה לתת הערת חוכמה. איזה הערת חוכמה היא נותנת? שנקראת הערת חוכמה של למד בית נתיבות החוכמה, על ידי עלייה מדרגות שאב אבים העולים לראש דאריך ומקבלים את אור חוכמה ונותנים ליסוד, ויסוד נותן לזון. ואז זה הלמד בית האלה שאנחנו מדברים עליהם, וזה מוזכר בכך שיסוד או אלוקים מוזכר הלמד בית פעמים, ונותן את זה לבחינת זון שהם מי חסדים והגבורות, ונותן להם את הבחינת ההערה הזאת, וזה שם אמבט. וזה שומר רבי חזקיה בזוהר, וכמה דדיוק לה דברית הסדרה בארבעינו טרן זיווגין דחי זרה די יסוד איזה ירמפין כך הסדרה, כי אלו הערות שבמאמר היא אור הוא סוד ה' חסדים ה' פעמים אור, שהיסוד איזה ירמפין משפיע לנו כבר הנקרא בשם זרה, ואמר שהוא שהוא זרה הוא סוד שם אמבט, אותו זרה הוא שם אמבט, כי אף על פי שהם ה' חסדים בעיקרם, בכל מקום כיוון שיש בתוכניותם הערת חוכמה מלמד בית אלוקים, דייסות, הם נבחנים לסוד שם אמבט, ואבן זה. ואם זה תבין היטב המתבאר שם בסולם, דיבור המתחיל וכמה. כי משווה בחינת בניין פרצוף הנוקבה, שהיא בסוד שם אמבט, אלא הוא זר דייסוד הזה ירנפין, אומנם הגליפו, דשם מם בית, הם מם בית אותיות מבראשית עד בית דמילת ובור. אז לא צריך להתעסק בכל האותיות הקטנות שם, אבל צריך לדעת שזה מונח לנו במעשה בראשית. סיכום של מה שלמדנו היום. אנחנו רצינו ללמוד את מה שכתוב למעלה בעוד ג' שצורת הברית נזרעה במבית זיווגים. מאיפה? מאותו הזרע. דהיינו, כאשר רוצים לקבל את השלמות, אז צריכים לקבל ממבית זיווגים. ולכן, הוצרכנו לחפש מה זה המבית זיווגים, מה זה השלמות הזאת של מבית זיווגים. ואומר לנו,
שכל מה שלימדתי אתכם על השם י' ג' מורה שזון שאפילו שהם נמצאים למטה מפרסה גוי מאוי די הריחנפין יכולים לקבל שלמות, יכולים לקבל אור חוכמה. שואל כיצד? הרי הם נמצאים למטה מפרסה. התשובה שיעלו למעלה מפרסה. רגע, אבל אם יעלו למעלה מפרסה, מה יקרה להם? הם יקבלו אור של ראש, אבל הם גוף. ואם הם יקבלו אור של ראש, גרדה בינה, הייתה לי שבירת הכלים, הם לא יכולים לקבל כזה אור. אז מה הם יעשו? אומר, אני אעשה להם סדר מיוחד. אני אקח את הבינה, ויתן, יעשה בחלוקה, ויתן לה אפשרות לתת להם אור שמתאים להם. האור שמתאים להם קוראים לו לב. לבית נתיבות החוכמה. כי אם אני אתן להם אור של מוח, אז הם ישברו. הם יחפשו עודות ומופתים ועד מאוד בני חם. חם מוח. מה אני אתן להם? אני אתן להם לב, אור ללב, אור של תענוג, גדול מאוד ללב. אבל מה אתה עושה? למה אתה חושב באמת? הוא אומר, כי האור שניתן להם מלמעלה, הוא בחינת יות ספירות. שזה גם מתבטא בחסדים שיש בזיר אנפין. והם התחברו עם הלמד ב' נתיבות החוכמה. למה הם נקראים למד ב', הוא לא הסביר כאן. אבל השם אלוקים הזה, יחד עם היות באמרות, הוא נקרא שם מ' ב'. שואל, מה הרמז שפה בבראשית למדת שיש למד ב'? אומר, כי זה המספר שמוזכר השם אלוקים. השם אלוקים מוזכר בתורה במעשה בראשית למד בית פעמים ויחד עם היוד זה שם מ' בית. ומתוך זה אנחנו מבינים שהתחתון יכול לקבל זרע של שלמות מתוך זה שנעשה תיקון מיוחד שיקבל את ההערה הזאת שנקראת לב למד בית נתיבות החוכמה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, הסבר באופן מפורט את החלוקה לבחינת י' ג'. שאלה שנייה, מה ההבדל בין אוויר הדחיה לאוויר הסתם והיכן נוהג כל אחד מהם? שאלה שלישית, כיצד יסות יכול לקבל אור חוכמה כדי לתת לזעיר אנפין? שאלה איזה רביעית? שאלה רביעית, מהיכן לומדים למד בית אלוקים ומה מצטרף אליו כדי להיות שם מ' בית לטובת זעיר אנפין? עד כאן היום.